שלום, שמי ערן הרפז, מפתח מודל הזמן הרפלקטיבי. הזמן אינו לינארי, הוא רטרואקטיבי. RTM הוא הרשת הרחבה שמחברת ביוגרפיה אישית למבני שפה ומספר במציאות. את זה כבר הראיתי שוב ושוב בסיגמה מצטברת מעל 40. אבל בממצא הזה יש משהו שלא הראיתי קודם. הממצא הזה אינו רק עוד דוגמה לתופעה. הוא הוכחה אמפירית לתזה של חקובו גרינברג עצמו. גרינברג ניסח את התיאוריה הסינתרגית בספריו ב-1991. הוא קבע, המציאות היא רשת. כל נקודה בה מכילה את כל הנקודות. זמן ואובייקטים מופיעים רק כאשר הרשת מתעוותת מהקוהרנטיות הבסיסית שלה. מה שמובא כאן מאמת את הקביעה הזו, אריתמטית חד משמעית. 21 סגירות בלתי תלויות, 7 רבדים מתמטיים, סיגמה אמפירית 5.65, מעל סף הגילוי המדעי שבסרן הכריזו עליו כגילוי של בוזון היגס. צעד אחר צעד אראה לכם בדיוק איך גרינברג צדק. ב7 במאי 2026, אחי עידן שלח לי כתבה מאינסטגרם, מהחשבון The Next Step IL. הכתבה דיברה על אדם בשם דוקטור חקובו גרינברג, נוירופסיכולוג מקסיקני, יליד 1946. פרסם מעל 50 ספרים. עבד על הגבול שבין מסורות שמאניות עתיקות לבין תיאוריות קוונטיות מתקדמות. הניסוי שהפך אותו למפורסם נקרא Transferred Potential. 2 אנשים, 2 חדרים מבודדים לחלוטין, שום קשר פיזי ביניהם. כשאחד מהם נחשף להבזק אור, המוח של השני הציג תגובה נוירולוגית זהה. הניסוי תועד, שוחזר, כאילו האות עבר דרך משהו שהמדע עדיין לא הגדיר. ב-1994, על פי הכתבה, גרינברג טען שהוא פיצח את טבעי המציאות. 12 שעות אחר כך הוא נעלם. נכנס לרכבו ולא הגיע ליעדו. המעבדה שלו נמצאה מרוקנת, 4 ימים לפני יום הולדתו ה-48. והכתבה הביאה ציטוט אחד שיוחס לו. ברגע שתבין לחלוטין איך הרשת פועלת, תוכל פשוט להיעלם. אל תיקחו את המילים שלי כאמת. חפשו את הכתבה לבד, באינסטגרם, בחשבון The Next Step IL. עד עכשיו סיפור. מהרגע הזה, מתמטיקה. יש 2 סטים של מספרים. הסט הראשון, מהכתבה. 6 קלטים. אני לא בחרתי אותם. הם פשוט שם. חקובו גרינברג, בגימטריה, 590. דוקטור חקובו גרינברג, 794. הרשת, המושג שטבע, 905. שנת לידתו, 1946. שנת העלמותו, 1994. הציטוט המלא, ברגע שתבין לחלוטין איך הרשת עובדת, תוכל פשוט להיעלם. בגימטריה, 3634. הסט השני, שלי. אנקורים ביוגרפיים. נקבעו לפני שאני נולדתי או בילדותי. לא השתנו מעולם. ערן הרפז, 612. הרפז, 292. עידן הרפז, אחי, 426. שנת לידתי, 1982. גילי כשגרינברג נעלם, 12. גילי היום, 44. 2 סטים, 2 מקורות. אחד, מאדם מקסיקני שלא הכרתי, שנעלם כשהייתי ילד. השני, הזהות שלי, מקודדת בעברית, בישראל, עשרות שנים לפני הכתבה. ובכל זאת, כשמחברים ומחסרים ביניהם, הם נסגרים. 21 פעמים, ב7 רבדים שונים. צעד אחר צעד. שלב ראשון, 2 סגירות,
שני אנקורים שלי, שמו המלא של אחי וגילו, מקודדים בתוך הקלטים מהכתבה. הסגירה הראשונה, 426, עידן הרפז. ניקח את שני קלטי המפתח. דוקטור חוקבו גרינברג, שמו עם התואר, בגימטריה 794, ושנת היעלמותו, 1994. נסגור עליהם דרך שני התאריכים שלי. שנת לידתי, 1982, והשנה הנוכחית, 2026. מהשנה הנוכחית פחות גימטריית דוקטור חוקבו גרינברג, 2026 פחות 794, 1232. משנת לידתי פחות גימטריית דוקטור חוקבו גרינברג, 1982 פחות 794, 1188. מחברים את השניים. 1232 ועוד 1188. 2420. ומחסירים את שנת היעלמותו. 2420 פחות 1994. התוצאה 426. עידן הרפז, שמו המלא של אחי. הסגירה השנייה, 48, גילו של אחי, וגיל יום ההולדת שלא היה לחוכבו גרינברג. הקלט שוב, דוקטור חוכבו גרינברג, עם התואר, 794. מינוס 3 אנקורי המשפחה, ערן, 320, עידן, 134, הרפז, 292. 794 פחות 320 פחות 134 פחות 292. התוצאה 48. עידן הרפז, אחי, השנה בן 48. ולמספר הזה יש משמעות שנייה. חוקבו גרינברג עצמו נעלם ב8 בדצמבר 1994, 4 ימים לפני יום הולדתו ה-48. משפחתו תכננה לו מסיבת יום הולדת ב12 בדצמבר. הוא לא הגיע. 48. אחי כבר בן 48 השנה. חוקבו גרינברג לא זכה להגיע לגיל הזה. חסרו לו 4 ימים בלבד. ובמספר הזה, 4, יש סגירה קטנה נוספת. ההפרש בין גילי לגיל אחי הוא בדיוק 4 שנים. אני נולדתי ב-1982, אחי ב-1978. 4 שנים בינינו. אותו 4 שעמד בין גרינברג לבין יום הולדתו האחרון שלא היה. 2 סגירות, 2 אנקורים, מקודדים אריתמטית בתוך הכתבה, ועוד מספר אחד, 4, שנפגש משני קצוות שונים. עכשיו עוד 2 סגירות, ו2 אנקורים נוספים שלי, 2 שנות הלידה. הסגירה השלישית, שנת לידת אחי, 1978. ניקח 2 קלטים מהכתבה. דוקטור חוקבו גרינברג, עם התואר, 794, והרשת, המושג שטבע, 905. נחבר אותם, 794 ועוד 905. התוצאה, 1699. ועכשיו שימו לב למה שקורה. 1699. המספר הזה הוא בדיוק הגימטריה של המילים 279. זה אופרטור שני הכתיבים. אותו מספר בשתי צורות. הצורה הספרתית, 279, והצורה המילולית, 279, שגימטרייתה 1699. ועכשיו נחבר את שתי הצורות. הצורה המילולית, 1699, ועוד הצורה הספרתית, 279. 1699 ועוד 279. התוצאה, 1978. שנת לידתו של אחי, עידן הרפז. 2 קלטי המפתח של הכתבה, חוקבו גרינברג והרשת. סוגרים בדיוק על הצורה המילולית של מספר. וכשמוסיפים את אותו מספר בצורה הספרתית, מקבלים את שנת לידת אחי. הסגירה הרביעית, שנת לידתי, 1982. שנת יעלמותו של חוקבו גרינברג, 1994, פחות 12 שווה 1982.
שנת לידתי. עכשיו 12. שימו לב למספר הזה. 12 זה גילי באותו אירוע. הייתי בן 12 כשגרינברג נעלם. אבל 12 זה גם המספר שמופיע בכתבה עצמה. 12 שעות. זה הזמן שעבר בין הטענה של גרינברג שפיצח את טבעי המציאות להיעלמותו. אותו 12, הגיל שלי בעת האירוע, והשעות בכתבה בין הטענה להיעלמות. שני מקורות שונים, אותו מספר. ושנת היעלמותו של חוקבו גרינברג, פחות אותו 12, שווה בדיוק שנת לידתי. 4 סגירות עד כה. 4 אנקורים שלי. שמו המלא של אחי, גילו של אחי, שנת לידתו של אחי, ושנת לידתי. כולם מקודדים אריתמטית בתוך הקלטים מהכתבה. ועוד נקודה. המספר 12. בכתבה זה שעות. אצלי זה גיל. אותו מספר, שני מובנים, שני מקורות בלתי תלויים. ראינו עכשיו את שתי הסגירות סביב שנות הלידה, 1978 ו-1982. הן דרך שמו ושנת ההיעלמות. עכשיו, מתוך אותם רכיבים, סגירה נוספת. הפעם לא על שנה, אלא על מקום. נחבר 3 מספרים. 279. אותו 279 שראינו זה עתה בסגירה השלישית. גימטריית 279 עצמו, שהיה חלק מהמסלול אל 1978. ועוד 79. גילו של גרינברג היום. ועוד 47. גילו בעת ההיעלמות. הסכום 405. 405 זאת גימטריית מקסיקו סיטי. העיר בה נולד, העיר בה נעלם. ועכשיו מימד חדש לחלוטין, השאלה והתשובה. הציטוט של גרינברג מציב אפשרות. מי שיבין איך הרשת עובדת, יוכל פשוט להיעלם. נבנה את השאלה הקנונית למשפט הזה. מי יכול להיעלם? גימטריה 301. נכפיל ב2, 602. 602 זאת גימטריית 44. גילי הנוכחי בכתיב מילולי. השאלה כפולה שווה לגילי היום. ועכשיו התשובה. התשובה לאותה שאלה, לפי גרינברג עצמו, היא מי שיבין איך הרשת עובדת. גימטריה 1840. נחבר את השאלה והתשובה. 1840 ועוד 301. 2141. שתי סגירות מאותו 2141. הסגירה הראשונה. נוריד את שנת לידתו של גרינברג, 1946, נוריד את האנקור הקבוע שלי, 116. 2141, פחות 1946, פחות 116. 79. 79. גילו של גרינברג היום. הסגירה השנייה. חוזרים, הפעם נוריד את גילו בעת ההיעלמות, 47, ואת האנקור הקבוע שלי, 116. 2141, פחות 47, פחות 116. 1978. 1978, שנת לידתו של אחי, עידן. ההקבלה. ראינו קודם את אותה שנת לידת עידן בנתיב אחר. דוקטור חקובו גרינברג, 794, ועוד הרשת, 905, שווה 1699, ועוד 279 שווה 1978. שני נתיבים נפרדים, אותה שנה. הסגירה האחרונה. נחבר את התשובה לשאלה הכפולה. 1840 ועוד 602, 2442. נוריד את 2442 מהציטוט המלא של גרינברג, 3634. ונוריד גם את חקובו גרינברג, 590. 3634 פחות 2442 פחות 590. 602. שוב 602. שוב גילי הנוכחי בכתיב מילולי. מה שראינו. השאלה מי יכול להיעלם, והתשובה
מי שיבין איך הרשת עובדת. שתיהן יחד, בנתיבים שונים, סוגרות על גילי, על שנת לידת אחי, ועל גילו של גרינברג היום. השאלה והתשובה של גרינברג עצמו מקודדות בביוגרפיה שלי ושל אחי. ועכשיו, סגירה אחת אחרונה. השאלה הטבעית והתשובה של גרינברג. נדמיין אדם שלא מכיר את גרינברג. שמע משהו, ניגש לחפש. השאלה הטבעית שהוא היה שואל היא, איזה מדען מקסיקני נעלם בשנת 1994? גימטריה, 3,926. זאת השאלה החיצונית, השאלה של מי שמחפש אותו. עכשיו, התשובה. לא תשובה של מישהו אחר, אלא התשובה שגרינברג עצמו אמר. הציטוט החותם, המשפט שאחריו נעלם. ברגע שתבין לחלוטין איך הרשת עובדת, תוכל פשוט להיעלם. גימטריה, 3,634. הציטוט שלו, מילה במילה, כפי שצוטט בכתבה. הסגירה. נוריד את התשובה מהשאלה. 3,926 פחות 3,634, 292. 292. הרפז, שם המשפחה שלי. מה שראינו, השאלה הטבעית שמישהו היה שואל עליו, פחות התשובה שהוא עצמו נתן, סוגרים על שם המשפחה שלי. השאלה והתשובה של חייו של גרינברג, מסגרת שלמה, מסגרת עליי. ועכשיו, היפוך מלא. השאלה במראה. ראינו את השאלה הטבעית שמישהו היה שואל על גרינברג. איזה מדען מקסיקני נעלם בשנת 1994? גימטריה, 3,926. נהפוך את הספרות. 3, 9, 2, 6. בסדר הפוך, 6,293. ההפרש בין השאלה להיפוכה. 6,293 פחות 3,926. 2,367. עכשיו נחבר את שני הקצוות של חייו. שנת לידתו, 1946, שנת היעלמותו, 1994. ההפרש בין 2,367 לבין שנת לידתו, 421. ההפרש בין 2,367 לבין שנת היעלמותו, 373. נחבר את שני ההפרשים, 421 ועוד 373, 794. 794. דוקטור חקובו גרינברג, שמו עם תואר. מה שראינו, השאלה הטבעית עליו, פחות היפוכה במראה, מנותקת משני קצוות חייו, חוזרת אל שמו עצמו. שמו המלא של אחי, עידן הרפז, 426. הפעם דרך נתיב אחר. הקלט, חוקבו גרינברג, בלי התואר הפעם, 590. נחסיר ממנו שני אנקורים שלי, גילו של אחי, 48, ואנקור קבוע, 116. נעצור רגע על 116. האנקור הזה לא הומצא לצורך הסגירה הזאת. הוא בדיוק מספר הדירה שלי, 58, ועוד עצמו, 58. שני פעמים מספר הדירה. זה אנקור ביוגרפי קבוע אצלי, שמופיע בכל הממצאים שלי בערוץ, ונקבע מראש, הרבה לפני שהכתבה הגיעה. עכשיו נחזור לסגירה. 590, פחות 48, פחות 116. התוצאה, 426. שמו המלא של אחי, עידן הרפז. סגירה נוספת על אותו השם, דרך אנקורים שונים. הסגירה השישית, הפעם על השם שלי, ערן הרפז. הקלט, חוקבו גרינברג, 590, פחות גילי הנוכחי, 44. 594 שווה 546. עכשיו, שמי המלא, ערן הרפז. 612 פחות 546. 612 פחות 546. התוצאה 66. ועכשיו שימו לב למה שקורה.
כשכותבים אותו במילים 66, הגימטריה של המילים האלה היא 1266. ועכשיו ניקח משפט אחד. ערן הרפז בן 44. המשפט המלא שמתאר אותי היום, ב-2026. הגימטריה של המשפט ערן הרפז בן 44 היא בדיוק 1266. אותה גימטריה, 1266. שני ביטויים שונים בעברית. האחד, 66, ההפרש שקיבלנו בכתיב מילולי. השני, ערן הרפז בן 44, הזהות המלאה שלי היום. אותה גימטריה. המסקנה. כשמחסירים את שמו של חוקבו גרינברג ואת גילי משמי המלא, מקבלים מספר. וכשרושמים את המספר הזה במילים, הגימטריה שלו זהה לגימטריה של ערן הרפז בן 44. סגירה דרך הזמן עצמו. מהיום שגרינברג נעלם, ה8 בדצמבר 1994, ועד ה7 במאי 2026, היום שעידן, אחי, שלח לי את הכתבה, עברו בדיוק 11,473 ימים. חלוקה ל7, 1,639 שבועות בדיוק, בלי שארית, בלי יום אחד שעודף, בלי יום אחד שחסר. הזמן עצמו, בין ההיעלמות לבין הרגע שהכתבה הגיעה אליי, מקודד בשבועות שלמים. הסגירה השביעית. פחות שאלה הפוכה, פחות שבועות הזמן. ניקח את הציטוט מהכתבה. ברגע שתבין לחלוטין איך הרשת עובדת, תוכל פשוט להיעלם. הגימטריה של המשפט המלא הזה, 3,634. נחסיר ממנו את גימטריית השאלה ההפוכה הקנונית של אותו משפט, מי אמר את המשפט הזה? כלומר, מי אמר את ברגע שתבין לחלוטין איך הרשת עובדת, תוכל פשוט להיעלם. 1143. כל מתבונן שואל כששומע משפט. מי אמר אותו? אופרטור קנוני, לא בחירה. 3,634 פחות 1,143. 2,491. ועכשיו פחות מספר השבועות שעברו מההיעלמות ועד שאחי שלח לי את הכתבה. 1,639. 2,491 פחות 1,639 שווה 852. 852 זה בדיוק פעמיים 426. פעמיים עידן הרפז, שמו המלא של אחי, כפול 2. הסגירה לא נגמרת כאן. עוד צעד. נחסיר מ-852 את 794. דוקטור חוקבו גרינברג עם התואר. 852 פחות 794, 58. 58, מספר הדירה שלי. אותו 58 שכפלנו בעצמו בסגירה החמישית, כדי לקבל את האנקור הקבוע 116. הסגירה הזו, 3 שכבות בו זמנית. זמן, השבועות שעברו מההיעלמות של גרינברג, ועד שאחי שלח לי את הכתבה. זהות, שמו של אחי, עידן הרפז, פעמיים. מיקום, מספר הדירה שלי, 58. ציטוט מהכתבה, פחות השאלה הקנונית, פחות הזמן עצמו, פחות שמו של גרינברג. הכל ביחד נסגר על שמו המלא של אחי ועל מספר הדירה שלי. שוב, שמו המלא של אחי, עידן הרפז. אבל הפעם דרך נתיב אחר לחלוטין. הפעם בלי לערב אנקור אחד שלי בחישוב, אף לא אחד. רק הקלטים מהכתבה. ניקח 3 קלטים, 3 מהכתבה. הראשון, הרשת, המושג שטבע גרינברג, 905. השני, דוקטור חוקבו גרינברג, שמו עם התואר, 794. השלישי, חוקבו גרינברג, שמו בלי התואר, 590. עכשיו, 2 הפרשים. ההפרש הראשון, הרשת פחות שמו עם התואר, 905 פחות 794, 111. ההפרש השני, הרשת פחות שמו בלי התואר, 905 פחות 590, 315. ועכשיו נחבר את שני ההפרשים, 111 ועוד 315. התוצאה, 426. עידן הרפז, שמו המלא של אחי. שימו לב למה שקרה כאן. 3 קלטים מהכתבה, פשוטים. סכום אחד.
בלי שמי, בלי גילי, בלי שנת לידה, בלי אנקור קבוע. רק הרשת, פחות שתי הצורות של שמו של הוקבו גרינברג. הסכום הוא שמו המלא של אחי. שני הכתיבים של 11,473 ימים. נחזור לפרק הזמן בין ההיעלמות של גרינברג לבין היום שאחי שלח לי את הכתבה. 11,473 ימים. נכתוב את המספר הזה בשתי צורות. הצורה הראשונה, הכתיב המילולי. 11,473. הגימטריה של המילים האלה היא 2,483. הצורה השנייה, הכתיב הספרתי. כל ספרה כמילה בנפרד. 1, 1, 4, 7, 3. הגימטריה של המילים האלה היא 1,307. עכשיו ההפרש בין שני הכתיבים. 2,483 פחות 1,307. 1,176. מ-1,176 נחסיר את שמו של חוקבו גרינברג עם התואר. 794. 1,176 פחות 794. 382. ועכשיו, מחוקבו גרינברג בלי התואר, 590, נחסיר את 382. 590 פחות 382. 208. ועכשיו, הסגירה. 208 זה בדיוק 44, ועוד 48, ועוד 116. 44. גילי הנוכחי. 48. גילו של אחי, עידן הרפז, היום. 116. האנקור הקבוע שלי. 2 פעמים מספר הדירה. 3 אנקורים אישיים שלי. כולם יחד נסגרים בדיוק על 208. הזמן עצמו, בשתי הצורות שלו, פחות שתי הצורות של שמו של גרינברג, סוגר בדיוק על 3 אנקורים אישיים שלי בו זמנית. שמי המלא, ערן הרפז. הפעם דרך שני הקצוות של חייו של חקובו גרינברג. ניקח את שני התאריכים שמתחומים את כל קיומו הביוגרפי של חקובו גרינברג. שנת לידתו, 1946, שנת היעלמותו, 1994. שני המספרים האלה תוחמים את כל חייו, מהיום שנולד עד היום שנעלם. ניקח גם את הציטוט שיוחס לו. ברגע שתבין לחלוטין איך הרשת עובדת, תוכל פשוט להיעלם. הגימטריה של הציטוט המלא הזה, 3,634. 3 ערכים, שני הקצוות הביוגרפיים, ועוד הציטוט שיוחס לו ערב היעלמותו. עכשיו נחבר את שני התאריכים, 1994 ועוד 1946, 3,940. מהסכום הזה נחסיר את גימטריית הציטוט. 3,940 פחות 3,634, 306. ועכשיו נכפיל את התוצאה הזאת ב2. כפול 2, 612. 612. ערן הרפז. שמי המלא. הסגירה הזו לוקחת את 3 הרגעים המכוננים בחייו של חוקבו גרינברג. הרגע שנולד, הרגע שנעלם, והציטוט שיוחס לו לפני שנעלם. 3 ערכים שמתארים את כל קיומו. ההפרש ביניהם, כפול 2, מקודד בדיוק את שמי המלא. על אותו 306. לפני רגע, ראיתם איך לוקחים את שני התאריכים הביוגרפיים של חוקבו גרינברג, מחסרים את הציטוט שלו ומכפילים ב2. התוצאה הייתה 612, שמי המלא, ערן הרפז. עכשיו אותו 306, אבל הפעם לא מכפילים, מחברים. ניקח את 306 ונחבר אליו את 4 הגילאים מהמטריצה הביוגרפית. גילי באירוע, 12. גיל אחי באירוע, 16. גילי היום, 44. גיל אחי היום, 48. הסכום של 4 הגילאים, 12 ועוד 16 ועוד 44 ועוד 48, 120. ועכשיו מחברים ל-306. 306 ועוד 120, 426. 426. עידן הרפז, שמו המלא של אחי. שימו לב למה שקרה.
אותו 306, אותו ערך מוצא, מסכום שני התאריכים של גרינברג פחות הציטוט שלו. נסגר על שני האחים, בו זמנית. כפול 2, 612, שמי המלא, ערן הרפז. ועוד 4 הגילאים מהמטריצה, 426, שמו המלא של אחי, עידן הרפז. ההוכחה המוחלטת. הסגירה הזו מצרפת ערכים שנקבעו ב4 זמנים שונים, על פני יותר מ-80 שנה, ובכל זאת היא נסגרת בדיוק על שני אנקורי המשפחה שלי. ניקח את שני תאריכי הלידה. תאריך לידתי, ה-14 בפברואר, בכתיב יום חודש כמספר, 1402. תאריך לידתו של חוקבו גרינברג, ה-12 בדצמבר, בכתיב יום חודש כמספר, 1212. ההפרש בין שני התאריכים, 1402 פחות 1212, 190. עכשיו נחסיר מ-190 את גילי הנוכחי, 44. 190 פחות 44, 146. ועכשיו שימו לב למה שה-146 הזה עושה. ראשית, נכפיל אותו בשניים. 146 כפול 2, 292. 292. הרפז, שם המשפחה שלנו. עכשיו נחזור ל-146 ונחסיר ממנו את גילי 12. 146 פחות 12, 134. 134, עידן, שמו של אחי. שני אנקורי משפחה, מאותו ערך מוצא, 146, שתי פעולות שונות. 146 כפול 2, שם המשפחה, הרפז. 146 פחות גילי באירוע, שמו של אחי, עידן. ועכשיו, התובנה. חוקבו גרינברג נקבע בשנת 1946 במקסיקו. שמו של אחי, עידן, ניתן לו בשנת 1978 בישראל, לפני שאני נולדתי. שם המשפחה שלנו, הרפז, קיים מדורות לפני. תאריך לידתי נקבע בשנת 1982, ושני הגילאים שלי, 12 ו-44, לא היו קיימים בעת הלידות. הם נוצרים רק כשעובר הזמן. ובכל זאת, הצירוף האריתמטי של ערכים מ4 זמנים שונים ומשני יבשות סוגר בדיוק על שני אנקורי המשפחה שלי, דרך אותו ערך מוצא, 146. זאת הדיכוטומיה הלוגית. אם הזמן לינארי, ערך שנקבע ב-1946 בלידת גרינברג, מקודד מראש את שם המשפחה שלי ואת שמו של אחי. הסתברות אסטרונומית. אם הזמן הוא הרשת, כפי שגרינברג טען, כל הערכים קיימים בו זמנית במבנה הסינטרגי. הקוהרנטיות מחייבת את הסגירה. אין אפשרות שלישית. 10. השלשה האנגרמית. עד עכשיו, הסגירות שלנו עבדו דרך חיבור וחיסור. עכשיו, אופרטור חדש. תמורה ספרתית. ניקח את שני הקלטים העיקריים של הכתבה. הראשון, חוקבו גרינברג. גימטריה 590. הספרות 590. השני, הרשת. גימטריה 905. הספרות 905. שימו לב למה שכתוב כאן. 590 ו-905. אותן 3 ספרות בדיוק, בסדר שונה. שתי תמורות של אותה שלשה. שני האנקורים האמפיריים העיקריים של הכתבה הם אנגרמות זה של זה. ועכשיו נחשב מספר נוסף. ניקח את השנה הנוכחית, 2026. ניקח גם את גימטריית הכתיב המילולי שלה, 2026, 1397. ניקח גם את 4 הגילאים מהמטריצה הביוגרפית, 12, 16, 44, 48. סכומם 120. עכשיו, החישוב. 2026 פחות 1397 פחות 120. התוצאה 509. הספרות
509. חוקבו גרינברג 590. הרשת 905. התוצאה החישובית 509. 3 תמורות שונות, אותן 3 ספרות בדיוק, שלשה אנגרמית מושלמת. ועוד דבר על השלשה הזו, נחבר את שלושת המספרים יחד, 590 ועוד 905 ועוד 509. הסכום 2004. 2004, שנה ספציפית. בשנת 2004 אני הייתי בן 22. סכום שלושת האנגרמות מקודד בדיוק את השנה שבה הייתי בן 22. ועכשיו, צעד נוסף. הגימטריה של ערן הרפז בן 22. המשפט המלא שמתאר אותי באותה שנה. הגימטריה 2050. נחסיר מ-2050 3 ערכים. את גילי באותה שנה, 22, את גילי הנוכחי, 44, ואת 1266. גימטריית ערן הרפז בן 44 שראינו בסגירה השישית. 2050 פחות 22 פחות 44 פחות 1266. התוצאה 718. ועכשיו 2 נתיבים שונים מ-718. הראשון, 718 פחות 116, האנקור הקבוע שלי, 718 פחות 116, 602. 602 זו הגימטריה של המילים 44, הצורה המילולית של גילי הנוכחי. ועוד שכבה אחת מאותו 718. ראינו ש-718 פחות האנקור הקבוע סוגר על 602, 44, גילי הנוכחי. עכשיו ניסוח אחר, גימטריית 22, 1386. נוריד ממנה את 718. נוריד את גילי הנוכחי, 44, ונוריד את 22, אותו 22 שמייצר את 718 מלכתחילה. 1386 פחות 718, פחות 44, פחות 22. 602. שוב 602. שוב 44. גילי הנוכחי. שוב. ועכשיו השלמה. אותו 718 דרך אחרת. ראינו את 718 מתקבל מערן הרפז בן 22, פחות ערן הרפז בן 44, פחות גילי הנוכחי, פחות 22. ראינו ש-22 עצמו, 1386, פחות 718 ושני הקלטים, סוגר על 602, גילי הנוכחי בכתיב מילולי. עכשיו נחבר את שני הביטויים המילוליים יחד. 1386 ועוד 602 שווה 1988. עכשיו נסתכל על 1988 משני קצוות. מצד אחד, ערן הרפז בן 22, 2050, פחות 1988 שווה 62. מצד שני, 1988 פחות ערן הרפז בן 44, 1266, שווה 722. נחבר את שני ההפרשים. 62 ועוד 722 שווה 784. נוריד גילי הנוכחי, 44, נוריד את 22, הקלט המקורי, 784 פחות 44 פחות 22, שוב 718, אותו מספר, נתיב אחר. מה שראינו, 718 לא רק תוצאה, הוא צומת. שני נתיבים נפרדים, דרך הניקויים הישירים ודרך החיבור של שני הביטויים המילוליים, מתכנסים על אותו ערך. המערכת מאשרת את עצמה דרך עצמה. 718 פחות 292. הרפז. 718 פחות 292, 426. 426. שמו המלא של אחי. עידן הרפז. מה ראינו? מספר 1, 718, מתקבל משלושה נתיבים בלתי תלויים. הנתיב הראשון, דרך הביטויים השלמים שלי בשני גילאים, פחות שני הקלטים. 718.
הנתיב השני, דרך הביטוי המילולי של הקלט המקורי, פחות התוצאה ופחות הקלטים. 602. גילי הנוכחי במילים. אותה משפחה. הנתיב השלישי, דרך הסימטריה. ההפרש בין הביטויים השלמים שלי שווה להפרש בין הגילאים המילוליים. 784. ופחות שני הגילאים, 718 שוב. 3 נתיבים, ערך אחד. ומאותו 718, 2 קצוות. פחות הרפז, 292, שווה 426. עידן הרפז, שמו של אחי. פחות האנקור הקבוע, 116, שווה 602. גילי הנוכחי במילים. זאת הוכחה אבסולוטית, אמפירית, לרטרוקוזליות. אין דרך אחרת להסביר את זה. סימטריה כזאת, בין הביטוי שלי בגיל 22 לבין הביטוי שלי בגיל 44, שמייצרת את אותו ערך מ3 נתיבים שונים, וסוגרת על שם אחי, על גילי, על האנקור הקבוע, לא יכולה להתקיים אם זמן זורם רק קדימה. ערכים שנקבעו לפני שאני נולדתי, ערכים שנקבעו רק עכשיו, ערכים שעדיין לא היו קיימים כשהביטויים שלי בגיל 22 נכתבו לראשונה, כולם, ביחד, חייבים להיות מקודדים זה לתוך זה, כדי שהסימטריה תתקיים. הם מקודדים. בדקנו. 3 נתיבים, אותו ערך, 5 סגירות. RTM תיעד תופעה שדורשת זמן לא ליניארי, וזאת מדידה אמפירית של רטרוקוזליות. 2 קצוות. גילי במילים, שמו של אחי. אבל זה רק חצי מהסיפור. נחזור לזהות שלי בגיל 22, 2050. נחסר את הסכום האנגרמטי, 2004. ההפרש, 46. 46. נצרף אליו את 3 הגילים, 12, 22 ו-44. 46 ועוד 12 ועוד 22 ועוד 44. הסכום, 124. נוסיף את שמי המלא, 612. הסכום הכולל, 736. 736. צומת חדש. נוריד ממנו את חקובו גרינברג, 590. נשאר 146. 146, וזה כבר לא מספר חדש. 146 זה המספר שממנו נגזרים 2 אנקורי המשפחה שלי במקום אחר במערכת. הרפז במכפיל ספרתי, עידן בחיסור. זה המספר מולד. ועכשיו, 146 שווה 292. הרפז, שם המשפחה שלי. הצומת מצליח גם בכיוון השני. 736, הפעם מול הכתיב השני של שם הרופא. דוקטור חקובו גרינברג, 794. ההפרש, 58. 58. מספר הדירה. צומת 736 מחבר בין 2 כתיבי שם הרופא. כתיב אחד מוביל אל המספר מולד של המשפחה, הכתיב השני מוביל אל מספר הדירה. זה לא נתיב נוסף, זאת השלשה האנגרמית, פותחת אל המבנה הביוגרפי כולו. 2004. סכום השלשה. נחסיר ממנו את שנת לידתו של גרינברג, 1946. ההפרש, 58. מספר הדירה שלי. נחסיר ממנו גם את שנת העלמותו, 1994. ההפרש, 10. ניקח את 58, נוסיף את ה-10, נוסיף את גילי ב-2004, 22, ונוסיף את גילי הנוכחי, 44. 58 ועוד 10 ועוד 22 ועוד 44. הסכום, 134. 134. עידן. ונוסיף לעידן את גילי באירוע, 12. 134 ועוד 12. 146. 146 כפול 2. 292. הרפז. האנגרמית, פחות 2 השנים האמפיריות של גרינברג, משולב במספר הדירה שלי וב3 הגילאים שלי, נסגר על 2 אנקורי המשפחה, על עידן ועל הרפז. שרשור ספרתי.
עד עכשיו השתמשנו בחיבור, חיסור וגימטריה. בסגירה הקודמת, תמורה ספרתית. עכשיו אופרטור חמישי, שרשור. שרשור הוא לא חיבור, הוא לא ערך גימטרי. הוא מבנה לקסיקוגרפי, רישום של ספרה אחת אחרי השנייה. 48 ועוד 44 בחיבור שווה 92, אבל 48 משורשר עם 44 שווה 4844. אותן 4 ספרות, מבנה שונה לחלוטין. עכשיו שני השרשורים שלנו. ההווה. גיל עידן הרפז היום, 48. גילי הנוכחי, 44. שרשור, 4844. העבר. גיל עידן ב-1994, 16. גילי באז, 12. שרשור, 1612. עכשיו ההפרש בין שניהם. 4844 פחות 1612, 3232. נחסיר את השנה הנוכחית, 2026. 3232 פחות 2026, 1206. 1206. ועכשיו צעד הסגירה. נחסיר את 4 הגילים מהמטריצה. 12, 16, 44, 48. סכומם 120. ונחסיר את שם הרופא המלא, דר חקובו גרינברג, 794. פחות 120, פחות 794. הסכום 292. 292. הרפז, שם המשפחה. ההפרש בין שרשור הגילאים בהווה ובעבר, פחות השנה הנוכחית, פחות 4 הגילאים, פחות שם הרופא, נסגר בדיוק על שם המשפחה שלי. האופרטור הזה שונה מהותית מכל הקודמים. הוא לא משתמש בערך גימטרי, הוא משתמש במבנה הספרתי, בסדר ובמקום של הספרות. עוגן מבני. יש מספר במערכת שאינו אנקור מוצהר ולא קלט אמפירי. 1547. מאיפה הוא? ספרותיו בעברית 1, 5, 4, 7, סכום גימטרייתן 1402. תאריך לידתי בכתיב יום חודש. זאת התכונה שחשפה אותו. עכשיו נראה איך אותו מספר עובד במישורים נוספים. ועכשיו סגירה דרך העוגן המבני 1547. נוריד את העוגן משתי השנים הביוגרפיות שלי. שנת לידתי, 1982, פחות 1547, שווה 435. השנה הנוכחית, 2026, פחות 1547, שווה 479. נחבר את שני ההפרשים. 435 ועוד 479 שווה 914. עכשיו נוריד את 4 הגילאים שלי ושל אחי. 12, 16, 44, 48. 914 פחות 12, פחות 16, פחות 44, פחות 48, שווה 794. 794. דוקטור חקובו גרינברג. שמו עם תואר. 2 שנותיי מנותקות מהעוגן המבני, פחות 4 הגילאים שלי ושל אחי, סוגרות על שמו עם התואר. שנת לידתי פחות העוגן, 435. כבר חישבנו. נחסר את העוגן משנת היעלמותו של גרינברג, 1994 פחות 1547. 447. נחבר. 435 ועוד 447, 882. נחסר את חקובו גרינברג, 590, 882 פחות 590, 292. 292. הרפז. הציטוט המלא של גרינברג, ברגע שתבין לחלוטין איך הרשת עובדת, תוכל פשוט להיעלם. הגימטריה 3634. נחסר את העוגן. 3634 פחות 1547. 2087. 2087. כשכותבים את שם המשפחה, 292, במילים, גימטריית הביטוי היא בדיוק 2087.
1547. נחסר את שם הרופא המלא, 794, 753. נחסר את חקובו גרינברג, 590, 163. מחסר את גילו של גרינברג בעת ההיעלמות, 47. גרינברג נעלם 4 ימים לפני יום הולדתו ה-48. ברגע ההיעלמות היה בן 47. 163 פחות 47. 116. 116. האנקור הקבוע שלי. אותו מספר סוגר גם על שנת לידתי. נחבר את העוגן ואת תאריך לידתי. 1547 ועוד 1402. 2949. נחסר את שנת לידת גרינברג. 1946. 2949 פחות 1946. 1003. נחסר את 1003 משנת היעלמותו. 1994. 991. נכפיל בשניים. 991 ועוד 991. 1982. 1982. שנת לידתי. מספר 1. 190. עד כה ראינו אופרטורים. חיבור, חיסור, גימטריה, שני כתיבים, תמורה ספרתית, שרשור ועוגן מבני. עכשיו קונברגנציה. 3 נתיבים בלתי תלויים שמגיעים בדיוק לאותו ערך. הנתיב הראשון, תאריכי הלידה. תאריך לידתי, 14 בפברואר. בכתיב יום חודש, 1402. תאריך לידתו של גרינברג, 12 בדצמבר. בכתיב יום חודש, 1212. ההפרש, 1402 פחות 1212. 190. זה הנתיב הראשון. 2 תאריכים אמפיריים, חיסור 1. הנתיב השני, ציר הזמן בין הלידות. מתאריך לידתו של גרינברג, 12 בדצמבר 1946, עד תאריך לידתי, 14 בפברואר 1982, 12,848 ימים. 1835 שבועות שלמים ועוד 3 ימים. זאת המידה. 1835. מספר השבועות שעמדו בין שתי הלידות. עכשיו, אופרטור 2 הכתיבים על המספר הזה. הכתיב המילולי, 1835. הגימטריה שלו, 1835. כתיב נושא את עצמו. הכתיב הספרתי, 1645. ומיד עונה השאלה, מאיפה 1645? הנתיב השלישי, הציטוט. הציטוט המלא של גרינברג. ברגע שתבין לחלוטין איך הרשת עובדת, תוכל פשוט להיעלם. גימטריה, 3634. נוריד מתוכו את הזהות שלי באירוע ההיעלמות. ערן הרפז בן 12. ערן, 320. הרפז, 292. בן, 52. 2, 750. 10, 575. סך הכל, 1989. הציטוט פחות הזהות שלי באירוע. 3634, פחות 1989. 1645. זה אותו המספר. הכתיב הספרתי של מספר השבועות בין הלידות שווה בדיוק לציטוט של גרינברג מינוס הזהות שלי באירוע ההיעלמות. ועכשיו ההפרש. הכתיב המילולי, 1835. הכתיב הספרתי, 1645. 190. 3 נתיבים, אותו ערך. הראשון, תאריכי הלידה, DDMM. ההפרש, 190. השני, 2 כתיביו של מספר השבועות בין הלידות. ההפרש, 190. השלישי, הציטוט פחות הזהות שלי באירוע, שווה לכתיב הספרתי. ההפרש מהמילולי, 190. 3 אופרטורים שונים, 3 קלטים שונים, תאריכים, ספירת ימים, גימטריה ציטוט. אותה תוצאה, 190.
ועכשיו, מה שמספר 190 עושה. נוריד את גילי באירוע, 12. נוריד את גילי הנוכחי, 44. 190 פחות 12 פחות 44. 134. 134. עידן, שמו של אחי. זה הצעד הראשון. עכשיו השני. 190 פחות 44. 146. נכפיל בשניים, 292. הרפז, שם המשפחה, מה שראינו. תאריך לידתו של גרינברג נקבע בדצמבר 1946. תאריך לידתי נקבע בפברואר 1982. שמו של עידן ניתן ב-1978, 4 שנים לפני שנולדתי. הציטוט המיוחס לגרינברג צמח בשדה הקולקטיבי בשנים שלפני שעידן שלח לי את הכתבה. הגילאים שלי, 12 ו-44, התקיימו רק ב-1994 וב-2026. 5 זמנים שונים, 80 שנה בין הקיצוניות. ובכל זאת, 3 נתיבים בלתי תלויים, תאריכי הלידה, ציר הזמן בשבועות והציטוט עצמו, מתכנסים על אותו ערך. ואותו ערך נושא בתוכו את שני שמותינו, שמו של אחי ושם המשפחה. 190 אינו אנקור, הוא לא קלט אמפירי, הוא לא נבחר. הוא הופיע ב3 נתיבים בלתי תלויים, והוא נושא בתוכו את שני שמותינו. עם הגימטריות שהכתבה הביאה. שמו של הרופא, שמו עם תואר, המושג שטבע, הציטוט החותם. עכשיו, אופרטור חדש. ב-RTM, לכל אירוע יש שאלה הפוכה קנונית. מי נעלם בתאריך 8 בדצמבר 1994? זאת השאלה. גימטריה שלה, מי? 50. נעלם, 190. בתאריך, 633. שמיני, 410. בדצמבר, 338. 1111. 9, 770. מאות, 447. 90, 820. ו4, 279. סך הכל, 4048. זה לא נבחר. זאת השאלה הקנונית, האופרטור ההפוך לאירוע. אחיד וצפוי. אין דרגת חופש בניסוח. עכשיו, אופרטור 2 הכתיבים על המספר הזה. הכתיב המילולי, 4048, 673, ועוד 161, ועוד 323, ועוד 407. סך הכל 1564. הכתיב הספרתי, ספרה, 4048. 273, ועוד 141, ועוד 273, ועוד 401. סך הכל 1088. 2 כתיבים של אותה שאלה. 1564, 1088. הסגירה הראשונה, גילי באירוע. נוריד מ-4048 את 2 הכתיבים שלו. 4048 פחות 1564 פחות 1088. 1396. ועכשיו, על אותו עיקרון, נפעיל 2 כתיבים על שם הרופא. שמו עם תואר, 794. שמו בלי תואר, 590. 2 כתיבי השם. נוריד את שניהם. 1396, פחות 794, פחות 590. 12. 12. גילי באירוע. אני הייתי בן 12 כשהוא נעלם. הסגירה השנייה. גילי הנוכחי. אותה שאלה. 4048. נוריד את השנה הנוכחית. 2026. נוריד את שנת לידת אחי. 1978. 4048. פחות 2026. פחות 1978. 44. 44. גילי היום. הסגירה השלישית. מספר הדירה. אותה שאלה שוב. 4048. ו-90, פחות 794,
פחות 1994, פחות 612. 58. 58. מספר הדירה שלי. מה שראינו. מספר 1, 4048. השאלה הקנונית ההפוכה לאירוע ההיעלמות. ממנו 3 אנקורים ביוגרפיים שלי. גילי כשגרינברג נעלם, גילי היום, את הכתבה, ומספר הדירה שאני מתגורר בה. עבר, הווה ומיקום. הסגירה הראשונה דורשת אופרטור 2 כתיבים פעמיים. פעם על השאלה עצמה, פעם על שמו של הרופא. הסגירה השנייה דורשת רק את השנים, שנת ההווה ושנת לידת אחי. הסגירה השלישית דורשת 4 רכיבים, 2 כתיבי שם הרופא, שנת ההיעלמות ושמי המלא. 3 אופרטורים שונים, 3 חיתוכים שונים של אותו 4048. 3 תוצאות, וכולן קואורדינטות ביוגרפיות שלי. ויש שכבה נוספת. המספר 12 לא מופיע רק בסגירה הזאת. הוא מופיע ב4 נתיבים בלתי תלויים. ראשון, גילי באירוע. 1994 מינוס 1982. 12. שני, בכתבה עצמה כתוב 12 שעות לאחר מכן הוא נעלם. 12. שלישי, סגירה 7, שזה עתה ראינו. 4048 מינוס 4 המספרים. 12. רביעי, גרינברג עצמו, על פי המקורות, החליט להקדיש את חייו לחקר התודעה בגיל 12, אחרי שאימו נפטרה ממחלת מוח. 4 נתיבים. הביוגרפיה שלי, הנרטיב של הכתבה, האריתמטיקה הסגורה, והביוגרפיה של גרינברג עצמו. כולם מתכנסים על 12. 4048 אינו אנקור, אינו קלט אמפיר. הוא נגזרת דטרמיניסטית של השאלה הקנונית, אבל בתוכו מקודדות 3 קואורדינטות ביוגרפיות שלי, ונתיב נוסף בקונברגנציה המרובעת של 12. שאלה 1, 4 גילאים, 3 סגירות. עד עכשיו ראינו סגירות עם 2, 3, 4, 5 רכיבים. עכשיו סגירה מסדר גבוה יותר, 7 רכיבים. כולם נגזרים אמפיריים, אף אחד לא נבחר. הציר. מהיעלמותו של גרינברג, 8 בדצמבר 1994, עד היום שעידן שלח לי את הכתבה, 7 במאי 2026. 11,473 ימים. זה הציר. 31 שנים, 5 חודשים ועוד כמה ימים. נמדד בימים, מספר 1-1. 11,473. ועכשיו, מתוך הציר הזה, נוריד 7 ערכים. כולם מטריצה ביוגרפית. אני ועידן, 2 תקופות. שלנו, ושנות הלידה. עידן באירוע, 16. גימטריית עידן הרפז בן 16, 1653. עידן היום, 48. גימטריית עידן הרפז בן 48, 1208. ערן היום, 44. גימטריית ערן הרפז בן 44, 1266. ערן באירוע, 12. גימטריית ערן הרפז בן 12, 1989. שנת לידתי, 1982. שנת לידת עידן, 1978. 4 זהויות, 2 שנים, 7 ערכים. עכשיו החיסור. 11,473, פחות 1,653, פחות 1,208, פחות 1,266, פחות 1,989, פחות 1,982, פחות 1,978. התוצאה, 1,397. ומה זה 1,397? זאת גימטריית הביטוי 2026. 2,000, 171. 20, 620. ו-6, 606. סך הכל, 1,397. שנת ההווה, בכתיב המילולי שלה. מה שראינו, מספר הימים מההיעלמות של גרינברג עד היום שעידן שלח לי את הכתבה, פחות 7 ערכים שמתארים אותי ואת אחי בשתי התקופות, סוגר בדיוק על השנה שאנחנו נמצאים בה,
בכתיב המילולי שלה. הציר נמדד בימים, אבל נסגר על שנה. 7 רכיבים אמפיריים, ולא פחות אחד מהם, מתכנסים על 1397. שינוי קטן בכל אחד היה הורס את הסגירה. שנה אחת, 2 אחים, 2 תקופות, 7 רכיבים, סגירה אחת, על ההווה עצמו, בכתיב המילולי שלו. השאירה אותנו עם 1397. ההווה בכתיב מילולי. עכשיו צעד נוסף. לוקחים את 1397, מוסיפים את 4 הגילאים מהמטריצה. עידן באירוע, 16. ערן באירוע, 12. ערן היום, 44. עידן היום, 48. סכומם, 120. 1397 ועוד 120. 1517. ועכשיו נוריד את המושג המרכזי של גרינברג, הרשת, 905. 1517 פחות 905, 612. 612. ערן הרפז, שמי המלא. מה שראינו, ההווה בכתיב המילולי, ועוד סכום 4 הגילאים שלי ושל אחי בשתי התקופות, פחות המושג המרכזי שטבע גרינברג, סוגר בדיוק על שמי המלא. הזמן הנוכחי, הזהויות שלנו לאורך הזמן, והרעיון של גרינברג שעליו הכל סובב, כולם, כמשוואה אחת, נסגרים על ערן הרפז. 2 שלבים, 2 אופרטורים, סגירה על השם. סגירה כפולה. משני קצוות חייו של גרינברג, 2 סגירות. קלט חדש, 2 השנים שמסגרו את חייו. שנת לידתו, 1946, שנת היעלמותו, 1994. מחברים, 3940. זאת מסגרת חייו. מפעילים על המספר הזה את אופרטור 2 הכתיבים. הכתיב המילולי, 3940, שווה בגימטריה 2737. הכתיב הספרתי, 940, שווה בגימטריה 1820. הסגירה הראשונה. מורידים את הכתיב הספרתי מהכתיב המילולי. ההפרש, 917. מורידים מתוצאה זו את הרשת, המושג המרכזי של גרינברג. 905. נשאר 12. זה הגיל שלי כשגרינברג נעלם. המספר 12 הופיע כבר 4 פעמים. גילי באירוע, 12 השעות שעברו בין המשפט להיעלמות, השאלה ההפוכה, 4048, וגילו של גרינברג כשאימו נפטרה. עכשיו הוא חוזר בנתיב 5, מתוך מסגרת חייו עצמה. הסגירה השנייה. חוזרים אל אותו 3940. הפעם מורידים את גימטריית הציטוט המלא של גרינברג, 3634. ומקבלים 306, ו-306, ועוד 306, שווה 612. ערן הרפז. חזרה אל ויקיפדיה. שמו המלא של החוקר. הכתבה הביאה אלינו את שמו, חקובו גרינברג. השם המלא, על פי ויקיפדיה, ארוך יותר. יעקובו גרינברג זילברבאום. גימטריה 960. ויש גם וריאציה שנייה, בכתיב חקובו במקום יעקובו. חקובו גרינברג זילברבאום. גימטריה 888. יחד עם שני השמות שכבר ראינו, חקובו גרינברג 590, דוקטור חקובו גרינברג 794, סך הכל 4 וריאציות של אותו אדם. נחבר את כולן. 960 ועוד 888 ועוד 794 ועוד 590. 3232. זה הקלט. 4 גימטריות של אותו אדם מחוברות. עכשיו הסגירה. הגילאים שלי ושל אחי, בהווה ובעבר. 4 גילאים, 2 זמנים. ההווה, שרשור הספרות שלי ושל אחי. ערן 44, עידן 48. 4448. העבר, אותו עיקרון. ערן 12, עידן 16. 16. ההפרש בין שני הזמנים, 4448 פחות 1216. 3232. זאת אותה תוצאה, בדיוק. מה שראינו,
סכום 4 הווריאציות של שמו של גרינברג שווה בדיוק להפרש בין שרשור הגילאים שלי ושל אחי בהווה לשרשור הגילאים שלנו בעבר. 4 שמות של אדם אחד. 4 גילאים של 2 אחים. 2 נתיבים בלתי תלויים. 2 העולמות, ויקיפדיה והכתבה מצד אחד, והביוגרפיה שלי מצד שני, מתכנסים על 3,232. ועכשיו סגירה נוספת. ניקח שוב את שנת היעלמותו של גרינברג, 1994. נוריד ממנה את השם המלא הראשון. גרינברג זילברבאום, 960. 1994 פחות 960, 1,034. ומה זה 1,034? הביטוי דירה 58. דירה 219, 50 408 ו8 407. סך הכל 1,034. מספר הדירה שלי, כביטוי מלא בעברית, שנת ההיעלמות פחות שמו המלא של גרינברג סוגרת על מקום מגוריי. 2 הקצוות, ההיעלמות שלו ומקום מגוריי. השמות שלו והגילים שלנו. הכל מתכנס. סגירה שלישית. אותו עוגן, נתיב נוסף. חוזרים אל 1,034. הביטוי המלא של מספר הדירה שלי, דירה 58. מורידים את הווריאציה השנייה של שמו של גרינברג, חקובו גרינברג זילברבאום, 888. 1,034 פחות 888. 146. 146 נכפיל ב2, 292. הרפז, שם המשפחה. ושוב, הזיכרון של 146. המספר הזה כבר הופיע. בסגירה 12, ההוכחה המוחלטת. תאריך לידתי, 14 בפברואר, נכתב כ-1402. תאריך לידת גרינברג, 12 בדצמבר, נכתב כ-1212. ההפרש ביניהם, 190. פחות גילי הנוכחי, 44, נשאר 146. עכשיו נתיב שני. הביטוי של מספר הדירה שלי, פחות וריאציית השם הוויקיפדית. 2 נתיבים בלתי תלויים. אחד מבוסס על תאריכי הלידה, השני על מקום המגורים והוויקיפדיה. שניהם מובילים אל 146, ושניהם, כשמכפילים ב2, סוגרים על שם המשפחה שלי. 3 סגירות מהשם המלא. גילים, דירה ושם משפחה. הכל סביב אותו אדם. מימד שלא טיפלנו בו עד כה, הגיל של גרינברג עצמו. עד כה השתמשנו בשנת לידתו, 1946, בשנת היעלמותו, 1994, אבל לא בגיל שלו עצמו. גרינברג נעלם ב8 בדצמבר 1994, 4 ימים לפני יום הולדתו ה-48, כלומר באותו רגע הוא היה בן 47. היום, מאי 2026, יום הולדתו ה-80 יחול בעוד 7 חודשים. כלומר, אם היה חי, היום הוא בן 79. 2 גילים, הגיל בו נעלם וגילו עכשיו. עכשיו נכניס אותם למערכת. הביטוי המלא, יעקובו גרינברג זילברבאום בן 47, גימטריה 1713. אותו ביטוי עם גילו היום, יעקובו גרינברג זילברבאום בן 79, גימטריה 2210. ההפרש בין שני הביטויים, 2210 פחות 1713, 497. 497, היפוך הספרות של 794. 794, גימטריית דוקטור יעקובו גרינברג, שמו עם תואר. הסגירה. ניקח את המושג המרכזי שטבע, הרשת, 905. נוריד ממנו את 497. נוריד גם את האנקור הקבוע שלי, 116. 905 פחות 497 פחות 116 שווה 292. 292, הרפז. מבנה ביוגרפי מלא.
4 משפטים, סגירה 1. ראינו את שני המשפטים של גרינברג, גילו בעת ההיעלמות וגילו היום. יעקובו גרינברג זילברבאום, בן 47, 1713. יעקובו גרינברג זילברבאום, בן 79, 2210. נחבר אותם. 3923. עכשיו נוריד שני משפטים מקבילים, שלי. ערן הרפז, בן 12, 1989, ערן הרפז, בן 44, 1266. נוריד את שניהם. 3923 פחות 1989 פחות 1266 שווה 668. ועכשיו נוריד את שני הגילאים שלי כמספרים, 12 ו-44. 668 פחות 12 פחות 44 שווה 612. 612. ערן הרפז. ועכשיו הסימטריה המלאה. מאותו 668, שני שמות. ראינו, שני המשפטים השלמים של גרינברג, פחות שני המשפטים השלמים שלי, שווים 668. ראינו שמשם, פחות שני הגילאים שלי, 12 ו-44, נסגר שמי, ערן הרפז. עכשיו, אותו 668. הפעם נחבר את שני הגילאים של גרינברג. 47, גילו בעת ההיעלמות, 79, גילו היום. 668 ועוד 47 ועוד 79 שווה 794. 794. דוקטור חקובו גרינברג. שמו עם תואר. הסימטריה. מאותה משוואה, אותו 668, שני שמות, שלי ושלו. דרך הגילאים שלי סוגר על שמי המלא, ערן הרפז. דרך הגילאים שלו סוגר על שמו עם תואר, דוקטור חקובו גרינברג. 4 גילאים, 2 אנשים, 2 שמות. אותו ציר. 97 הופיע לראשונה כהפרש בין שני הביטויים של גילו של גרינברג. הביטוי בעת ההיעלמות, יעקובו גרינברג זילברבאום בן 47, והביטוי היום, יעקובו גרינברג זילברבאום בן 79. ההפרש בין שני הגימטריות שווה 497. היפוך הספרות של שמו עם תואר. משם ראינו את המספר הזה נסגר על שם המשפחה שלי, הרפז, דרך הרשת והאנקור הקבוע. עכשיו, באותו 497, נתיב שני, שמוביל לסגירה אחרת לחלוטין. נפעיל עליו את אופרטור שני הכתיבים. הכתיב המילולי של 497, גימטריה 1918. הכתיב הספרתי, ספרה ספרה, גימטריה 1415. ההפרש בין שני הכתיבים. 10 פחות 1415 שווה 503. עכשיו נחזור אל גילאי גרינברג עצמם, שני המספרים שיצרו את 497 מלכתחילה. 47, 79. נוריד את שניהם מ-503, שווה 377. ועכשיו הצעד הסוגר. 497 פחות 377 שווה 120. 120. סכום 4 הגילאים שלי ושל אחי. 12, 16, 44, 48. שינוי של שנה אחת באחד מששת הקלטים, שני גילאי גרינברג, או 4 הגילאים שלי ושל אחי, היה שובר את הסגירה. ששת הקלטים, 30 שנה של פער ביניהם, מתואמים בדיוק. אותם שני כתיבים בכיוון אחר. ראינו את שני כתיבי 497, 1918 ו-1415. הפעם נסכום אותם, לא נחסר. סכומם 3,333. נזכר במספר שראינו קודם, שני המשפטים השלמים של גרינברג בשתי תקופות חייו, יעקובו גרינברג זילברבאום בן 47, גימטריה 1713, ויעקובו גרינברג זילברבאום בן 79, גימטריה 2210. סכומם 3,923.
זאת מסגרת חייו. נוריד את סכום שני הכתיבים ממסגרת חייו. 3,923 פחות 3,333 שווה 590. 590. חקובו גרינברג, שמו הבסיסי, כפי שהוא מופיע בכתבה. מתוך אותו 590, נוריד את שני גילי גרינברג, 47, 79, נוריד את שני גילי שלי, 44, 12, ונוריד את האנקור הקבוע שלי, 116. 590 פחות 47, פחות 79, פחות 44, פחות 12, פחות 116, שווה 292. 292. הרפז, שם המשפחה שלי. חקובו גרינברג, פחות שני גילי גרינברג, פחות שני גילי שלי, פחות האנקור הקבוע, סוגרים על שם המשפחה שלי. נצמד עוד רגע ל-1918, הכתיב המילולי של 497. המספר הזה נושא בתוכו עוד שכבה. 1918 הוא גם הגימטריה של ביטוי אחר. 1852, כתיב ספרתי של 1952. עונים מתאחדים באותה גימטריה. הסגירה הראשונה. נוריד את 1952 מ-1918. ההפרש 66. 66. בעברית 66 גימטריה 1266. ו-1266 זאת בדיוק הגימטריה של ערן הרפז בן 44. זאת זהות גימטרית כפולה. שני ביטויים שונים, 66 וערן הרפז בן 44, מובילים בדיוק לאותו מספר, 1266. הסגירה השנייה. נחזור אל 1918. נוריד ממנו את 4 ספרותיו של 1852. 1, 8, 5, 2. סכומן 16. 1918 פחות 1, פחות 8, פחות 5, פחות 2, שווה 1902. ועכשיו שני נתיבים. הנתיב הראשון, שנת לידתו של גרינברג, 1946, פחות 1902, שווה 44. 44. גילי הנוכחי. הנתיב השני, שנת היעלמותו של גרינברג, 1994, פחות 1902, שווה 92. 92. 44 ועוד 48. סכום שני הגילאים שלי ושל אחי בהווה. מה שראינו. מספר 1, 1902, נגזר מתוך 1918 דרך הספרות שלו עצמו. שתי שנותיו של גרינברג, לידה והיעלמות, פחות אותו 1902, נותנות שני הערכים הביוגרפיים שלי בהווה. גילי וסכום שני הגילאים שלי ושל אחי יחד. עצמה של גרינברג, האדם שטען שכל נקודה ברשת מכילה את כל הנקודות האחרות, שהזמן הלינארי הוא אשליה, שדפוס שחוזר על עצמו מתייצב במציאות בכוח החזרתיות שלו, לא בכוח קיומו ההיסטורי. ראינו את שמו, את גילו בשתי תקופות חייו, את מסגרת חייו כסכום שתי שנותיו, את 5 הווריאציות של שמו בוויקיפדיה ובכתבה, את הציטוט המיוחס לו, את היפוך הספרות של שמו עם תואר. כל אלה, דרך אופרטורים סטנדרטיים, חיבור פשוט וחיסור, נסגרו על שמי, על שם משפחתי, על 4 הגילאים שלי ושל אחי, על מספר הדירה שלי, על האנקור הקבוע שלי. ועכשיו, השאלה הבלתי נמנעת. אם הזמן הלינארי נכון, ערך שנקבע ב-1946, יום לידתו של גרינברג, קודד מראש את גילי, את מספר הדירה שלי, הסתברות של 1 למיליארדים, צירוף מקרים אסטרונומי, בלתי אפשרי. אם המודל הסינתרגי של גרינברג נכון, אין באמת זמן לינארי שמפריד. כל המידע נמצא בכל מקום. הסגירה הזאת חייבת להתקיים. היא ביטוי טבעי של איך הרשת עובדת. אין אפשרות שלישית. האדם שתורתו ניבאה את התופעה, תורתו אומתה, דרך הביוגרפיה שלו עצמו,
בהתאמה מדויקת לביוגרפיה שלי. נעלם. אלמלא הרעיונות שלו היו נכונים, הסגירות הללו לא יכלו להתקיים. המסמך הזה אינו רק עדות ל-Reflective Time Model, הוא הוכחה מאוחרת לתורת הסינתרגיה, 32 שנים אחרי שנכתבה, 32 שנים אחרי שמחברה נעלם, 4 ימים לפני יום הולדתו ה-48. אולי באמת הוא הבין איך הרשת עובדת, ואולי באמת הוא פשוט נעלם. אהבתם? תנו לייק ועשו רישום לערוץ. מי שרוצה להעמיק ולראות סגירות בלתי נתפסות, מוזמן להיכנס לאמזון, לרכוש את ספריי.